Sigalo se nama kose lem zanka rabi alkame re tseno vare zame iso lakeno kaz rakame na tseme ne imar amen. Omen. Hake lavo gero le leno usno kawe la teira. Kain grov ya moi. Yake mendo vana yele va koye. Baruch shero sa tero lame iso abik tusha soi. Ate ma dweke vana yele uka. Kain gufa. Hayo yo. But page David. Bottom of page 549. Come on, baby, light my fire. Or who has Adonai and Varach? Baruch Adonai and Varach Lealam, Voed, Baruch Ato Adonai, Eloheinu Melech Olam. Asher b'chabana mikol amin v'nasan lanu v'sor v'so b'ruch ato Adonai v'sei na Torah. Amen. V'yedaber Adonai el Moshe l'emor. Daber al Aharon v'omer to Elov. Ba'alu techo et hanerot. El mul pane hamanoro. Yoiru. שבעת הנרות ויעסקן אהרון אל מול פני המנורו העלו נרותו כאשר סיבו אדנוי את משה וזמעס המנורו וזמעס המנורו מקשו זוב הדרך הועד פרחו מקשו היא כמראה אשר הרו אדנו את משה כן עושו את המנורו Baruch Ato Adonai, Shemarinu Melech Olam, Asher Nesalana Toras Emes, V'chayelam Atav Sochenu, Baruch Ato Adonai, Hosein HaTorah. Amen. Amen. Nishkaya Chayim. Do we have a guest lady? Not yet. We guess what the first thing lady. Uh-huh. First thing. Not lady. Yemenite. Huh? Yamoid Harav Aharon Yosef Ben Yosef Alevi. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שבך בונו מכל עמים ונוסן לנו את רצו ברוך אתה אדוני אמן וידבר אדוני אל משה לאמור גח יד הלויים מתוך בני ישראל ותיהר דותם וחוטע עשה לו המלטהרום הזעלי המחדקות והעבירו תער על כל בשורום וחיפשו בכדיהם והתטהרו ולא גחו פרפן בוגור ומנחותו שולת בלולו בשומן ופר שני בן בוגור תיקח לחטות ויקרבתו את הלוויים לפני אוהל מועד ויקלתו את כל עדת בני ישראל ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שבחר שנתן לנו את תורתו אסמס וחיילום תבטחנו ברוך אתה אדוני עושה לנו אמן תכונן חזק מה קרה לך אתה לקסר לקסר חזק ברוך עליו אמן שליח לבי יצחק בנר ברוך שלי אליהו אמן שליח
Baruch Hu Esadine Hamavida. Baruch Adine Hamavida. תנופו לפני אדנוי, מת בני ישראל, פויו לעבודת עבדת אדנוי, ולבים ישמחו את ידיהם על ראש הפורים, ועשה התוחות חטות, ותוחות אלו לאדנוי, לחפר על הלוויים, והעמדתו את הלוויים לפני הרום ולפני בונו, ונפדותם תנופו לאדנוי. ויבדלתו את הלוויים מדוח בני ישראל והויו לי הלוויים. ברוך אתה אדינוי אלינו מלך העולם אשר עשה לנו תהילה ועשה חיינו נטו וזכינו. ברוך אתה אדינוי יתגדל ויתגדל שמרבו. אמן.